את הקסם הזה. אוקיי. Okay. חוויית קלפים רגילה. תרבבי את הקלפים. אוקיי. זה תמיד תרבב. לא, זה בסדר, זה קלפים. על תרביבים. אוקיי. אוקיי. יפה, כל מה שאני צריך לעשות אחרי שהחזרתי את הקלפים זה פשוט להציץ בקלף הזה. אוקיי. אני זוכר במקרה הזה, מלך ליטן. בסדר? 100%. עכשיו, את בוחרת איזה קלף שאת רוצה. דרך אגב, זה יהיה קלף מפתח. זה נקרא קלף מפתח, זה יהיה קלף המפתח שלנו. תוציאי איזה קלף שאת רוצה. זה. תזכרי אותו. אוקיי. אוקיי? עכשיו, מרגע שאת שמה אותו פה, המלך ליטן יהיה מעליו. עכשיו, לא משנה כמה את חוצה. המלך ליטן תמיד מעליו. בואי נראה, בואי נראה, אוקיי. אנחנו חוצים כמה פעמים. זה השלב הכי מעניין, שלב קריאת המחשבות, אנחנו פורסים את הקלפים, אני מסתכל איפה המלך ליטן, אני מחפש את המלך ליטן שלנו, והוא נעלם, בקסם בפני עצמו. נכון, מה שקרה נעלם, רגע. הנה, הנה המלך ליטן, הנה המלך ליטן. שימי לב, המלך ליטן פה, ומה מעליו? השלוש ליטן שלנו. ככה עושים את הקסם, פשוט. פשוט, גאוני, כן. תודה רבה. עכשיו אני חושבת את זה בבית.